בן אדם עובד, זורע זרע בתוך השדה שלו, הוא לא יודע מה ינווט, הוא לא יודע מה יצא. הוא עובד קשה, מתפלל לגשם, מביא מים בעצמו, ובסוף באמת שפשוט יצא הדבר הכי יפה שרק יכולתי לבקש מכל בחינה, ואני מאוד גאה בך בכל מה שאתה עושה, ואתה יודע שאני מאחוריך תמיד, לא משנה מה יקרה, שתדע שאנחנו תמיד ביחד, שאני אוהב אותך. ובאמת, אני כל כך גאה בך על מי שאתה. תמיד, אתה תמיד כל כך צנוע, כל כך טוב לסובבים אותך. כך היית מאז שאתה נולדת. אתה טוב, זכור את זה. אני אוהב אותך. דודו שלי, תמשיך כמו שאתה, ורק תעז, כי אתה יכול הכל. ואתה טוב לב, ואתה חכם, ואתה יפה תואר. רק תעז ותגיע לאן שאתה רוצה. ואנחנו איתך ואני אוהבת אותך. עובר מבול לכל אחד יש איזה הבל שהוא מקנה בו עד מוות בכל אחת מגדל של מרד ובלבול תדעו מברכים אותך שתמיד תהיה בריא ותמיד תהיה מאושר החיוך הזה בחיים לא ירד לך מהפנים ושאנחנו ישמור עליך לנצח עמוק בפנים יש סדום קטנה שהוא רק רוצה למחוא כבר ויש מלאכים שימלטו אותו וגם אני חולם כמו יוסף כן גם אותי זרקו לבור גלגל חוזר ברוך אותה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קודשנו אני צמתה וקיבלנו, אני מתאף בזיקים. עושה מזה מזמור, עושה מזה מזמור. שתצליח בכל מה שאתה עושה. כל אחת, מלכה כמו עשר, מביסה כמו דבורה, כל צבא שרק יבוא. ויאמר עליהם בן 120 שנה אנוכי היום ונתנם אדוני לפניכם ועשיתם להם ככל המצווה כי אדוני אלוהיך כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ ואתה תנחילנה אותם בבוא כל ישראל ויראו את אדוני אלוהיכם ושמרו לעשות עושה מזה מזמור ברוך שפטרני מעולו של זה אני רוצה להגיד לכל מי שבא, תודה רבה. אתם מאוד שמחתם אותי ואני ממש מרגיש מאושר עכשיו בזכות כולכם. אני מאוד מודה לכם. זהו, ששנה טובה. כל אחד הוא חומר טוב לסרט. תפקיד חדש בתוך סיפור עתיד. איזה מרגיש טוב!